סוף סוף הפרסומת עלתה לאוויר ואני יכולה להראות לכם את הוולוג מאחורי הקלעים. אז בואו נחזור לעבר לקיץ 2021. היי, ואיזה כיף שהצטרפתם אליי לוולוג סופר מרגש. היום יש לי יום צילומים לקמפיין לרכבת הקלה. קבלו את ז'קלין! יואו, איזה לוק מהמם! מה לוק מהמם? אני נראית כמו לא יודעת מה. רגע, למה את נראית ככה? כי יש לי סלע במקלחת. אין, ג'קלין נראית יפה בכל מצב. עושים לה עכשיו השלמות למסכה. וזה שורף לי הדבר הזה. כמה איפור, הנה ספיר שפגשתם אותה כבר כמה פעמים. וואי, ממש עשו כאן נעשית כמו בסרטים. ויש לנו כאן גם את ההלבשה. סליחה, אני מרגישה קים קרדשיין. תקשיבי שאת קים קרדשיין מתוקה. או, איזה כלב חמוד, אני מתה. מתוק. לאן אתה הולך, כפרה? עושים טיפה פן. גבה שעשו לי, גבה שלא עשו לי. וואו, איזה הבדל. סיימתי פור וגם שיער. זה נראה מה זה יפה. מאוד יפה. קבלו מכאן. ליאוניד, שגם הולך להצטלם איתנו. אני אוכל קוטג'. בתיאבון, נשמה. רוצה לספר לנו מה אנחנו הולכים לצלם היום? אנחנו כל היום מצלמים סרטון פרסומת לרכבת הקלה, שמתחילה לפעול. כרגע זה בפתח תקווה. סרטון מאוד חינוכי, מאוד הסברי על איך הדבר הזה יעבוד ואיך צריך להיזהר ולשמר מפני הרכבת הקלה, וזה הולך להיות, כמובן, זה יתחיל בפתח תקווה בבתי ספר. תקבלו אותנו בשיעורים בבתי ספר. אומייגאד. כן. וכמובן שזה יהיה אחרי זה בכל הארץ. איזה מגניב, וואו. אז אנשים הולכים לסבול אותנו על המסך. בא לי לאמץ אותך. בואי אליי, נשמה, תהיה שלי, בבקשה, אל תלך. הוא כל הזמן הולך ממני. כמו זה. אוקיי, אז הוא לא רואה אותי. אני אעקוב אחריו. נשמה, מאמי. ווף ווף. איו, אני כאן. מתוקי. כל היום צילום הזה מתקיים בעצם בבית פרטי של מישהו. יש כאן אפילו טרמפולינה ענקית. יש כאן בעיקר מלא ציוד של צילום. כאן זה הסלון, זה המטבח. וכאן יש לנו מצלמה ענקית שמצלמת את הפרסומת הזאת. זה מה שאני לובשת. זה הבגדים שלי מהבית. זה הלוק הראשון. טוב, אני עכשיו מתחילה לצלם את הסצנה שלי, יותר נכון את השוט. הנה כל הסט. שמו לי כאן תאורת יום מטורפת, מיקרו. טלפון, וואו, הנה הסט שלי. אתה במאי? שלום במאי. אנשי הצוות מתעסקים בסליים, חברים. אוי, זה מרגש אותי שהם עושים את זה. בעיקרון הסצנה שלי זה עם מלא מלא סליים. הולך להיות כאן ערבוב של מלא סליימים ביחד. אופה, איזה כיף, איך אני אוהבת. וואי, זה נעים. אם מלא, תעשו ככה. יואו. לא, זה מושלם. לא, זה מספק ברמות. יא, איזה יופי. כמו שאתם רואים, יש לו צל כדי שהוא יוכל לראות את ה... מה זה, מוניטור? מאמן, הנה אפשר לראות. אבל אין פה שחקנית, למה אין פה שחקנית? אני אהיה שם בהמשך, כן. יו, זה הדבר הכי נעים בעולם, אתם לא מבינים, תיגעו בזה. עכשיו אני אראה לכם איך אני עושה את הסליים. רון, עשים את זה, אתה אומר, רוח בעולם. אז יד, תיכנס. צוות, תודה, אנחנו פה עושים חזרה. אוקיי. ויצא לך הזמנה לרכב, בסדר? זה מה שאני צריכה לעשות? יאללה, מגניב. אני צריכה להגיד איזה משפט שתיים, לא יודעת. אתם כאילו לקחתם חלק מוולוג אמיתי שעשיתי את זה. תראו איזה נוצץ זה. תודה. יואו, זה כזה נעים. אז מה קורה חברים? מיכל אמרה לי להקליט דברים ואני מקליט דברים. תעשו לסאב. זה יפה אני. זה מצלמה יפה. איפה היד שלי? אז מפה אולי. כן, מפה. תראה לו את זה. תודה. אפשר לרוץ על זה? אוקיי. ואנחנו בספיד. ושתיים, אחת, אקשן. היי אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם אני מיכל. אז היום אני הולכת לשחק בסליים אחרי שמלא זמן לא שיחקתי. אז יאללה, זה הזמן להרים אותו. יאללה, תעזבי את ה... זאת ההזמנה שהביאו לי, ועכשיו אנחנו בשוט השני, מצלמה חדשה. תראו איזה סט יפה עשו לי כאן. בוא נאכל סליים, סתם. בוא, קח. מה איך? מה איך? זה ממש כיף. או, הנה הוא נהנה, חברים. טוב. אני מזיעה, היא מלא. וואי, באת לי בזמן. אני כל שעה מנגבת לעצמי את הזיעה. ליאון, תפסיק לשחק בסליים. מה זה נעים? לפני שנייה הוא אמר איך. יו, זה כיף ברמות. תשים. כאן יש קפה, תה, יש כאן חצר ענקית. יש כאן בריכה. טוב, זה לא ממש לשימוש. יש כאן נשנושי ידה. אני אקח כריך בצע קשה. בצערו, נשמות.
השעה עכשיו 10:38. קמתי ב-6 בבוקר כדי להגיע לכאן. ב-8:30 הייתי צריכה להיות כאן ולצלם. דניאל, רושמי את הפרק. אני יכולה המבורגר? את רוצה? כן. כן, טוב, 38. מעולה, תודה. מה את רוצה? יורקת אותי. טוב, הכל יצא 140, טוב. אני אשלם, קחי. יופי. בבקשה. יו, תודה רבה. סליחה, כנסו אותי ב-140 שקל. יא, זה כמו קופאית בסופר. איזה מגניב. יו, זה עובד. שים, בבקשה. אני עושה. יו! חברים, יש לי תינוקת, קבלו, מתוקה בעגלה. מאמי, מואה. היפה שלי. מה את עושה? שסכנה, שתי. היא עדיין חיה, לא לדאוג, היא פה. חברים, אני מצאתי את האחות התאומה שלי, דורה. יו, אני עכשיו ממש דומה לה. בואו נלך כולם, everybody let's go. בואו נצא ביחד, להרפתקה מוצלחת. יאה! שומע, סטמי כבר. היא מלא, מתחרפנה. דורה עושה רוק אנד רול. דורה מתחרפנת. איפה בוץ? אני לא מוצאת את בוץ. איפה המפה? אני מפה, אני מפה, אני מפה. לא, חטפני, אל תחטוף. אני מרגישה כמו ילדה בגן. אופה, כלב. מה זה, יש לו חקי על הראש? הנה זה קורה. 2, 1, אקשן. טוב, יפות שלי, היום אני עושה אנבוקסינג למוצרי טיפוח שעוד לא שמעתי. והמוצר הראשון, קרם פנים תראו כמה עדשות יש להם כאן להחלפה למצלמה. טוב, אז כאן רשום את כל הלוז שלנו להיום. סצנה שלי כאן, מה שאני צריכה לעשות, עם מי אני נמצאת, איזה אביזרים אני צריכה, איך השוטים הולכים להיראות. כאן רשום מתי כל אחד מגיע. ליאון בשש בבוקר. וואי וואי. ומתי ההלבשה איפור שלנו, מתי אנחנו צריכים להיות על הסט. ו-2, 1, אקשן. פעם אחרונה וסיימנו. עכשיו הפסקת ארוחת צהריים. זה האוכל שלנו להיום בתיאבון. ימי תמי. וואלה, פינקתי את עצמי. אנחנו מצלמות טיק טוק ממש קרינג'י. ג'קלין ואלסה. יש לך עיניים כמו הים, אבל לא אכפת לי. מה? לא, מה? טוב, אנחנו עכשיו עוזבים את הלוקיישן הזה בתל אביב ועוברים ללוקיישן הבא שלנו, שנמצא בפתח תקווה, איפה שהרכבת הקלה. כן. אנחנו מחכים לך. אני מחכה לך. את יכולה לבוא? יאללה, הולכים, קדימה, לרכבת הקלה. אה, זה בצד השני? כן. עד עכשיו חיכיתי במקום הלאה. אמרתי לך, אנחנו באמת מחכים לך. אני חיכיתי פה, חשבתי שזה פה. טוב, לא משנה. יואו, הבריכה עובדת. אנו יוצאים לדרך. בום בום. הופה, היי, הופה. היי. יש כאן מלא ציוד בטיחות, כי הצוות צילום צריך ללבוש אותו כשאנחנו נהיה ברכבת הקלה. ממש נראה כמו פלחץ. ליאון נושא עכשיו בוק. וואו, מהממים. זה הלוק השני שלי לצילומים. זה הלוק שהסטייליסטית הביאה לי. האמת שהוא מהמם. הגענו לרכבת הקלה. וואו, אשכרה זה סגור רק בשביל הצילומים. הרכבת הקלה עדיין לא עובדת, זה יעבוד בעתיד. מרימו כאן את הסט, שתבינו שלפני שתי שניות כל זה לא היה כאן. אנחנו מצלמים בשיא החום. האיפור שלי הולך לנזול. באמת זה מטורף כמה ציוד יש להם. תבינו שכל הציוד הזה זה בשביל פרסומת, כאילו זה מטורף. איזה השקעה. מצלמה למעלה וכאן מצלמה ומאחוריי מצלמה. אני כל כך אוהבת את המאחורי הקלעים. וואי, ארטיק? כן, בטח. ראית, מפנגים אותנו היום. ארטיק. מרגישה כמו ילדה קטנה. אני דורה, בואו איתי. תביא לי ענבים. תודה. איך לאכול ארטיק מבלי שהוא ינטוף לכם? אני באותה סירה. בדיוק, ככה. לא פותחים עד הסוף, כי אז זה ינטוף לכם. אני לא יכול שיתלכלך. תכלס. מה הטעם הכי אהוב עליכם בארטיקים? אני הכי אוהבת ענבים. בארטיק לימון. לימון מוסיף המון. אנחנו עכשיו עושים טאצ'אפ. עדכון לא טוב, החולצה שלי התלכלכה. אז למזלי הבאתי חולצה להחלפה. כמו שאתם רואים, יש כאן טל בשה מאולתר. החלפתי חולצה. מתחילים לצלם. בזמן הזה המכוניות מחכות, אבל האמת שיש להם אדום. ליאון עכשיו מצטלם.
כאן אנחנו יכולים לראות בלייב את מה שמתרחש שם. שיבולת מעיף רחפן. יואו, גם אני רוצה, זה נראה כזה כיף. הצלם הולך לאחור, רק שלא יתקל במשהו. אני על קורקינט, איזה כיף לי. את על קורקינט? וואי, כמה זמן לא הייתי על קורקינט. כמה זמן? מאז שהייתי ילדה. זום לא מחמיא, זום לא מחמיא, זום לא מחמיא, וזום אאוט. ראית מר במאי, אני גם צלם. אתה רק עוזר במאי? אתה עדיין במאי. וואו, איזה קורקינטוס יפה. מיכל, תתקסדי. מיכל, מה את רוצה להגיד לנוער של היום שמתבייש ללבוש קסדות? שזה חשוב, זה מגן עליך. את כאילו עולה, שמה דחיפה ואז שמה גז. מה? איך אתה עושה את זה טוב? אני לא מאמינה שהם מלמדים אותי איך לרכב על קורקינט. מה? איך אתה עושה את זה כזה בקלילות? למה אני לא מצליחה? הוא גר בתל אביב. כן, האמת שבתל אביב יש מלא קורקינטים. המון, יש המון. זה הגיוני. את לא יכולה לדרוך על מדרכה בלי לפגוע. וואי, יפה לי הקסדה, זה מתאים לחולצה. האמת שכן, ממש. שלום. היי. זה הוולוג של מיכל מצוב. את רוצה להגיד משהו לוולוג של מיכל מצוב? אבי, איך אתה נהנה כרגע? תשמע, זה אחד מהסיום של הקריירה שלי עד עכשיו. עד עכשיו, כל הקריירה נבנתה בשביל להגיע לפה. אין לי מושג מי זה. אני מת, אני מת. אחר כך תבדקי בגוגל. לא נעים לי שאני לא מכירה אותך. חמודה, אני נראית ככה? נראה חמוד? אימא'לה. אבי, אתה נראה שונה מאוד. אהלן. שלום לך, אבי, מה נשמע? אח שלי! מה עושות היום? מיכל, זה הבלוג של מיכל. אני שונאת אותך רצח, את מבינה כמה. את לא מבינה כמה! את פשוט הרסת לי את החיים, הרסתי. אני בטח תראי את הסרטונים, ומסכנה, אנחנו עושים עכשיו עוד תוכן ועוד תוכן ועוד תוכן, די, לא. וברמת העיקרון יש מלא מלא תוכן, מלא תוכן, ובסוף אין פואנטה. אין שום פואנטה. אז אנחנו יכולים להגיד מלא תוכן. יש המון תוכן, את יודעת כמה תוכן יהיה פה? סתם, אנחנו אוהבות אותך, ואיזה מוכשרת את כבר עלייך, ואף פעם לא הייתי בבלוג שלך, אז אולי תכניסי אותי לבלוג שלך? דניאלה, אם אתה מכניסה אותנו, אל תדברי איתנו. בואי, הסתכלי. אם אתם רוצים שאני אהיה בבלוג שלך, התגעגעתי לעשות את זה. אם אתם רוצים שאני אהיה בבלוג של מיכל, בבקשה תרשמו בתגובות, דניאלה בבלוג של מיכל, נכון? השטג דניאלה בבלוג של מיכל. טוב חברים, למדתי איך לנהוג על הקורקינט. וואו, זה היה כיף. הם עושים חזרה עכשיו. עכשיו אני וג'קלין מצטלמות ביחד, ויש לנו כאן מיקרופון בחולצה. מי לא יודעת שזה יכול... יאללה, חזרה טקסט. מי לא יודעת שזה יכול לגרום לתאונה? מי נוסע עם קורקינט על מסילת רכבת? מה, את מוקפת? מוקפת? מעוקפת. ברור, מי נוסע על קורקינט על מסילת רכבת, יא מוקפת? אני יודעת, ככה אני זוכרת אותה, זה אוקיי. בכלל היית צריכה לרדת מהאופניים בקרבת המסילה. היית בכלל צריכה לרדת מהקורקינט בקרבת המסילה. מלא טקסט. חם לי! אנחנו אחרונות כי אותנו הוא דווקא רוצה לשבח. בטח לשבח, בטח על זה ששתיכן עשיתם את עבירת התנועה הכי משמעותית. רוכבות על אופניים, על מסילה, עם אוזניות, בלי להסתכל ימינה ושמאלה. אתם יודעות שזה יכול להיות לגרום לתאונה? נו ברור, מי נוסע לקורקינט חשמלי בקרבת המסילה? מה, את מורכבת? היי, יצאנו פקק! לא, היי, יצא לי חרוז. היי, יצא לי חרוז. רגע, איפה החרוז? על מסילת רכבת. אנחנו אחרונות! כי דווקא אותנו רוצה לשמע! כן, בטח לשמע. אני אתחבר לי כשראה ששתכן עשיתם את ה... הכי מסוכן! פעים תבוא מאחוריך הרכבת! איך תשמע אותה? סיימנו! It's a rap! די, לא בא לי לראות יותר מוצאים. יום צילום מספר 2, השטג התחלנו, או יותר נכון המשכנו. אז אני הגעתי לאותה נקודה. אני חייבת קפה של בוקר. לחיים. לחיים. קמתי ב-6 בבוקר כדי להגיע לכאן. תכילה לי קפה או לא? אני אכיל לך. שפחה, תכילי לי קפה. אני בהלם. הכנתי ללאון את הקפה. נשנושי בוקר. מה בא לי, כריך או... לא נשאר כלום. בנו לנו כאן אוהל, בגלל שאנחנו מצלמים בחוץ, אז כאן יהיה את כל האיפור שיער. הנה הם כבר מתחילים לצלם. אוקיי, בואו נריץ שתי מצלמות, בבקשה. אקשן! מה עוד חמור? לא מטפסים על עצים הקרובים למסילה. עושה לנו תדריך עכשיו. אני אהיה בקשר עם פרידה, אבל לא הייתי...
הרכבת הקלה מגיעה. אנחנו עדים כאן להיסטוריה, חברים. סלפי עם הרכבת הקלה. וואי, איזה יפה היא. היא באמת קלה, אני יכולה להרים אותה, מה זאת אומרת? יאללה, להיכנס. וואו. וואו, חדש. וואי, זה לגמרי חדש דנדש. היסטוריה, חברים. אנחנו הראשונים במדינת ישראל. לשון, תנ"ך, מתמטיקה. התחנה הבאה. הסרט שאנחנו חיים בו. נוסעות ביחד. לאן נוסעות? אוקיי, נזרום. ליאון! איך לא נבהלת? הרכבת נוסעת, ייי! איזה מגניב זה. עכשיו אנחנו מתחילים לצלם בתוך הקרון. בוא נרוץ. יאללה. טוב, מיכל, תצלמי אותנו לבלוג שלך. כן? יאללה. היי, אנחנו בבלוג, בואי, בואי לבלוג. לא כולם. אז אנחנו פה, איפה אנחנו, מיכל, תספרי להם. אנחנו ברכבת הקלה, ויש לנו כאן גם את דניאלה. היי. וג'קלין ושיבולת. אהלן. וגם אני, את לא באת אותי. ברור. אנחנו בנסיעת... יד למטה. דני, פחד עם גורמות סגורים. אימא'לה, איזה חושך. אנחנו כבר לא מעט זמן בהפסקת חשמל. ככה חושך מפחיד. אימא'לה. בתוך מנהרה. אימא'לה ואבא'לה. וואי, אני מרגישה כאילו אני בתוך סרט. פתאום יבוא איזה מישהו ויקפוץ עליי. וואי, האור האדום, מה זה מלחיץ. הרכבת הזאת לא נתקעת כל כך מהר בכלל מצוב. הסיבה שאני עצרתי אותה זה כי בדרך לכאן אתם עברתם על כמה נעלי בטיחות שאני לא מוכן לעבור עליהם בשתיק. תענג, אני אראה לכם איך זה נראה. בחיים לא ראיתי את זה במציאות. זה החדר בקרה שלו נראה לי, כאן הוא לוחץ על כל הכפתורים. זה מה שהוא רואה מקדימה. זה הקדימה אחורה. איפה? פה, זה הקדימה אחורה. זה ממש כמו ג'ויסטיק כזה. כן, זה מייגד, אני יושבת בתענג. נוסעים יקרים, אנא רדו מהרכבת. אני עכשיו נוהגת. הכיסא מסתובב? נא לעלות לרכבת. מעניין מה רשום כאן, כי אני לא מבינה כלום. אז חברים, מכירים את אבי? שלום, שמי אבי גרייניק. שחקן מאוד מפורסם, הוא הופיע במלא סדרות. אני מפורסם וחלקכם לא מכירים אותי. בטוח שכן. כן, אם יש לכם אחים או אחיות קטנים, הם מכירים אותי מסדרה שנקראת בית הכלבים. ראיתי את זה. עכשיו בדי, אבל את מכירה אותי גם כן. לא, אני מכירה אותך ממלא דברים אחרים. אוקיי. אבל אם אתם מכירים אותו, מאיזה סדרה? תרשמו. כן, תרשמו למטה. אני עכשיו כמו ביוטיוב גם, נכון? כן. תרשמו לנו תגובות למטה, לעמוד של מיכל ושל... אין לנו עמוד בערך. אין לנו. יום אחד. תראה לנו מה אתה היום. היום אני נהג של הרכבת הקלה שתושק ב-2022. איך זה להיות נהג? תגידו אתם, תרשמו לנו תגובות. הוא כבר יוטיובר, זהו, הוא יודע. יום צילום מספר 3, וקבלו מה עושים לג'קלין. ג'קלין אוש צבע את השיער לכחול. אני לא יודעת אם תצליחו לראות את הכחול, אז עכשיו צובעים לה אותו בספרי כזה שירד. לבלונד, כי זה מה שהיה לה עד עכשיו בשאר הצילומים. אני קצת קיצרתי את השיער ועשיתי החלקה, אבל זה לא כזה קריטי. כאן ממש רואים את הכחול, צריך גם כאן לצבוע לה. אז אנחנו כבר באוקטובר, השעה עכשיו 9:30. מיכל, מוקדם מדי לבלוגים. אתה יודע, יש פעמים שאני מתחילה את זה ב-6 בבוקר. את הבלוג ב-6 בבוקר. כן. טוב, אני עושה איפור ושיער, אותו דבר כמו פעמים קודמות. השלמה רק של העיניים. תראו הרכבות באוויר, איזה מגניב. 3, 2, 1 ואקשן. שומרים על הכללים. קבלו איזה מפחיד לצאת. אוקיי, אז הסצנה היא כזאת. חורץ מאביבים. אימא לא, אבל במוגזם. חורץ מאחורי, שים את הקסדה, תעשה משהו. אימא לא. תסתכלו קצת אחד על השני כזה. מה? לא. אקשן. סליחה, כל הכוכבים. יאללה, שלום לכוכבים נופלים, כל האמיצים. 3, 2, 1, יאללה! מה זה?
בשלב הזה, בשלב הזה, לא, עכשיו את חוזרת למקום לאט לאט. או! עכשיו אפשר למצוא נהגי? זה שוק. היא נמוכה מדי, אז הביאו לי מדרגה. עכשיו אני כבר... וואי. סיימנו! וואי, זה רע! ביי, אוש.